יציב יום אלעזר בן פנינה, ירוויח בפרנסה טובה, בעושר, בשפע ובקלות, באוצרות מתנות חינם, ימשיך לעשות הרבה נציבי יום, ולא יחסר לו דבר, אמן. שבע יפול צדיק וקם. ההצלחה הינה בהישג ידו של כל אחד בסייעתא דשמיא, גם אם הדרך רצופה מאבקים, מכשולים ונפילות. כמאמר הכתוב, שבע יפול צדיק וקם. כתב הגאון הצדיק רבי מיכאל יהודה לפקוביץ', זכר צדיק לברכה, באחד ממכתביו, דבר ראשון יש לדעת, כי בדרך החיים של כל אחד ואחד עומדים ניסיונות גדולים וקטגורים רבים. באחד מהם שהיצר משתדל לבלבל המחשבה באי סביעות רצון מהמצב שבו הוא נמצא. ובמקום לחפש חיזוק ולהתרומם על הכל, נעשים חס ושלום שבורים ורצוצים בעובדי עצות, ומגיעים לידי סיבוכים גדולים עד שקשה לצאת מהם. עוד יש לדעת, כי דרכי העלייה אצל כל אחד ואחד הם בניסיונות, ואצל כל אחד, לפי מה שהוא, יש לו ניסיונות אחרים. הוא מוטל עליו להתחזק ולהתגבר עליהם בלימוד התורה, בהתמדה, בחזרה על כל עניין על בוריו. זה מה שאמרו חכמים זיכרונם לברכה בברכות למד בית, דברי תורה צריכים חיזוק. רש"י אומר שיתחזק אדם בהם תמיד בכל כוחו. הכוונה, לא מספיק מה שאתמול הוא היה מחוזק, אלא צריך שיתחזק תמיד. אם לא יתחזק תמיד, הוא שוב ייפול. במכתב אחר הוא כותב, יסוד גדול צריך כל אחד לדעת, כי התחבולות של היצר הן מרובות, והתחבולה הכי גדולה שהורסת את האדם זה להכניס בלבול הדעת, לשבור את רוח החיים עד דכדוך הנפש, עד כדי כך שהאדם במצב כזה מאבד את כל האפשרות שיוכל להתרומם ולחזק את עצמו, ונכנס חס ושלום למשברים קשים. ולכן, ראשית העבודה צריכה להיות, תרגיע את עצמך. אל תנפח את המצב, אלא תתחיל בפעולות שיש בהן תקווה גדולה, שעל ידם תחלץ מכל הקשיים. היינו לחזק עצמו בלימוד התורה, אפילו במצב שעדיין הוא לא מרגיש שום טעם בלימוד. הדרך לזה היא שילמד באופן קל עד כמה שאפשר לדעת ולברר את המסע ומתן שבו הוא לומד, הגם שעדיין הוא לא מרגיש שהוא נכנס בעומק ההבנה והבהירות, בכל זאת מתוך התחזקות בלימוד יזכה גם כן במשך הזמן שיפתחו לו פתחי חוכמה בהבנת הלימוד. כמו כן, צריך ללמוד בקול ובהסברה, אפילו אם לומד לבד בלי חברותה, ולבקש רחמים ממי שהחוכמה שלו, שייתן לו סייעתא דשמיא, כמו שמובא בנידה דף עין. והזמן המיוחד לזה הוא בתפילה באהבה רבה, לכוון שם, ובתפילת 18, בברכת הדעת אתה חונן. דברים חשובים ומועילים בעניין זה כותב גם הגרי הוטנר, זכר צדיק ברכה, באחת מאגרותיו, ונביא אותה תכף כלשונה. אבל קודם שניגש לאגרת עצמה, נקדים, הגאון רבי יצחק הוטנר עבר בנעוריו את כל שלבי העלייה בעמל, ביזע, בהשקעה. למרות כישרונותיו הגדולים,
לא נחסכו ממנו כישלונות והירידות שמנת חלקו של כל צורב, אלא שהוא הפך אותם למנוף לעלייה עצמית, והיה זה כלי לחינוך תלמידיו. כל כך קל היה לו להבין את תלמידיו ולדעת כיצד להתנהג איתם, שכן את כל המשברים שלהם מיסורי הנפש הוא חווה בעצמו על בשרו. יעידו על כך עשרות המכתבים שפורסמו בקובץ אגרותיו, ובייחוד אחד מהם שהתפרסם בכל עולם התורה, מכתב קוף קף חט. פנינו אל מקבל המכתב, היום הוא כבר ראש ישיבה ידוע, מחבר ספרים, לשמוע את הרקע לכתיבת המכתב, וכך הייתה תשובתו. לא הייתה כל עילה מיוחדת, הייתי בתקופת משבר, כפי שזה קורה לכל אחד לעיתים, וכתבתי לגרי הוטנר מכתב, בו אני פורס את כל קשיי. כמו לכל התלמידים האחרים הוא ענה לי, ואני דווקא שמח שזכיתי שדרכי פורסם המכתב הזה. מכתב יסוד זה, שנקרא אותו כעת, היווה עוגן הצלה לבני ישיבה רבים מאז פרסומו. היסודות המיוסדים בו והניתוח החד והברור של כוחות הנפש הביאו רבים לידי הזדהות עם הדברים ושב ורפא להם. וזה לשון המכתב. אהובי חביבי, שלום וברכה. מכתבך הגיע על ידי ודבריך הגיעו ללבבי. דע לך חביבי, כי עצם מכתבך מתנגדו לכל התיאורים הנמצאים בו. והנני בזה להסביר לך תוכן משפט זה. רעה חולה היא אצלנו, שכאשר מתעסקים אנו בצדדי השלמות של גדולנו, הננו מטפלים בסיכום האחרון של מעלתם. מספרים אנו על דרכי השלמות שלהם, בשעה שאנו מדלגים על המאבק הפנימי שהתחולל בנפשם. הרושם של שיחתנו על הגדולים מתקבל, כאילו יצאו מתחת יד היוצר בקומתם ובצביונם. הכל משוחחים, מתפעלים ומרימים על נס את טהרת הלשון של מרן בעל החפץ חיים, זכר צדיק וברכה. אבל מי יודע מכל המלחמות והמאבקים, המכשולים, הנפילות והנסיגות לאחור שמצא החפץ חיים בדרך המלחמה שלו עם יצרו הרע. משל אחד מני א', ודי לנבון שכמותך לדון מן הפרט אל הכלל. התוצאה מזה היא, כשנער בעל רוח, בעל שאיפה, בעל סיסה, מוצא בעצמו מכשולים, נפילות, ירידות, הרי הוא דומה בעיניו כבלתי שתול בבית השם. שלפי דמיונות של נער זה, להיות שתול בבית השם, פירושו הוא לשבת בשלוות הנפש, על נאות דשא, על מי מנוחות, להנות מיצרו הטוב כדרך שצדיקים כבר נהנים, מזיב השכינה כשעטרותיהם בראשיהם במסיבת גן עדן. לאינדך גיסה, לא להיות מורגז מסערת היצר, על דרך הכתוב שאל במתים חופשי. אבל דע לך חביבי, ששורש נשמתך הוא לא מעלתו של היצר הטוב, אלא הוא דווקא מלחמתו של היצר הטוב. ומכתבך יקר הנלבב, מעיד כמאה עדים כי אכן לוחם נאמן אתה בצבעותיו של היצר הטוב. באנגלית אומרים, הפסד את הקרב ותנצח במלחמה. בוודאי שאינך נכשל. ועומד גם להיות נכשל. אין בזה פתיחת פה לשטן. אבל בכמה מערכות טיפול שדוד. אבל אני מבטיח לך שלאחר הפסד כל המערכות תצא מן המלחמה כשזר הניצחון על ראשך והטרף אחד מפרפר בין שיניך. הפסד קרב ותנצח במלחמה. החכם מכל אדם אמר
שבע יפול צדיק וקם. והנה הטיפשים חושבים כי כוונתו בדרך רבותה, בדרך יתרון, אף על פי ששבע יפול צדיק, מכל מקום הוא קם. זה הטיפשים חושבים. אבל החכמים יודעים היטב שהכוונה היא שמהות הקימה של הצדיק היא דווקא מהשבע הנפילות שלו. וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. דרשו חכמים במדרש, טוב זה יצר טוב, מאוד זה יצר הרע. אהובי, הנני לוחץ אותך אל לבבי, ולוחש באוזניך. כי אילו היה מכתבך מספר לי על אודות המצוות והמעשים טובים שלך, הייתי אומר שקיבלתי ממך מכתב טוב. עכשיו שמכתבך מספר על דבר הירידות והנפילות והמכשולים, הנני אומר שקיבלתי ממך מכתב טוב מאוד. כי טוב זה יצר הטוב, מאוד זה יצר הרע. רוחך סוערת לקראת השאיפה להיות גדול. בבקשה ממך, אל תצייר לעצמך גדולים שהם ביצרם הטוב בבחינת חדו. לעומת זאת, צייר בנפשך גדולתם של כל גדולי עולם באותיות של מלחמה נוראה עם כל הנטיות השפלות והנמוכות. ובזמן שאינך מרגיש בקרבך סערת היצר, דע לך שבזה הנך מתדמה לגדולים הרבה יותר מאשר בשעה שאתה נמצא במנוחה שלמה שאתה רוצה בה. דווקא באותם המקומות שהנך מוצא בעצמך הירידות הכי מרובות, דווקא באותם המקומות עומד הנך להיות כלי להצטיינות של כבוד שמיים. אינך רוצה לגנוב את דעתי שיחשוב עליך שאינך נמצא בקו הטוב, בעוד שבאמת אינך כך וכך, בעוד כך ושבע פעמים כך. ואני, מה לי לכל השבע פעמים הללו? בשבילי, עובדת היסוד הוא כי במשך החורף העבר רכשת לך ידיעה הגונה בהלכות נזקי ממון. וחזרת כמה פעמים על המסכת שלמדת. לא תכחיש את זה. זוהי העובדה המכריעה. בעובדה הזו גנוז סוד הניצחון במאבק של היצרים שלך. הנך כותב, לעולם לא אשכח הרצון שהיה בי להצליח לעלות מחיל אל חיל. אבל חבל, כבר עבדה תקוותי. אינני יודע איך אתה מעיז פנים להכחיש מציאות חיה. האם אתה לא עלית מחיל אל חיל מאותו זמן שנכנסת לבית המדרש? מכיר אני אותך שאינך בעל העזה כזאת, אלא שהם הם הדברים. אם מוצאת בעצמך שיצרך הרע מתגבר עליך, אינך חושב בטיפשותך ובתמימותך שכבר עבדה תקוותך. דבריך פשוט מביאים לידי גיחוך. משתתף אני בסבלך הרע, אבל הסבל הזה הוא הרחמים של הגדלות. ראיתי את פניך בשעת עיון בהלכה, ראיתי את פניך בשעת הקשבה לשיעורים, ראיתי את פניך בליל שביעי של פסח. האותיות החרוטות על פניך בשעות הנ"ל הן אותיות של סוף הכבוד לבוא. אין שביל הכבוד מתפתל בדרך מישור. שביל הכבוד עובר, מסתובב כנחש עלי דרך וכשפיפון עלי אורח. ארסו של נחש בקרבך הוא ישופך עקב ואתה תשופנו ראש. מצאתי לנכון להציע לך דברים הללו בכתב. הכוונה היא לתת לך יכולת להזדקק להם מדי פעם בפעם. מובן מאליו שמפעת זה לא הייתה הכוונה אלא לקו הכללי. ובנוגע לנקודות פרטיות, בזה יפה כוחו של הדיבור החי פנים אל פנים. עכשיו אינך מבין את המשפט הראשון של המכתב, כי עצם מכתבך מתנגדו לכל התיאורים הנמצאים בו. בהשתתפות
בסבלך, בביטחון בניצחונך, בתפילה להצלחתך. יצחק הוטנר. עד כאן לשון המכתב בלשונו העיקרה של הרב הוטנר. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, לפי כוחר בולם תורו מסוות, שנעמור אדנו עוס למען סלגו, יחדיל תורו וידיר.